תודה רבה נחום, תודה רבה. צהריים טובים ושבת שלום לכולם. אתחיל ואומר שאני מתרגש להיות כאן ולכבוד לי לעמוד כאן לצד כזו רשימה מכובדת של נואמים ואל מול קהל שכזה שגם בכזה יום גשום וחורפי מגיע לכאן לירושלים ועולה לבלפור. אני רואה בכל אחת ואחד מכם לוחמות ולוחמי צדק. באמת. אני מעריך את זה שאתם נמצאים כאן כרגע, ואני רוצה להודות לכל אחת ואחד מכם. תודה רבה. הנושא שלנו היום הוא זכות המחאה, נשמרת או נרמסת. ולפני שאוכל לענות על שאלה שכזו, חשוב להבין קודם מה עומד מאחורי הביטוי הזה, חופש המחאה. מה הופך אותו לחופש? מי רשאי, אם בכלל, להעניק או לשלול לנו אותו? אנחנו נכנסים לדקה וחצי של שיעור היסטוריה, ברשותכם, תהיו איתי. העשירי בדצמבר 1948, העצרת הכללית של האום, אימצה את מסמך היסוד של הקהילה הבינלאומית על זכויות האדם והאזרח, הנקרא בפואטיות, ההכרזה לכל באי העולם בדבר זכויות האדם. להכרזה הזו אין תוקף משפטי, אבל היא עיצבה את המשפט הבינלאומי ואת חוקיהן של מדינות רבות בעולם, ביניהן גם ישראל הקטנה שלנו. ההכרזה הגיעה לאחר מלחמת העולם השנייה והשואה. היא תומדת בחובה את ההפרות הבוטות ביותר של זכויות האדם הבסיסיות שידע האנושות. הפרות אשר הכשירו את דעת הקהל בעולם לרעיון כי שיתוף פעולה בינלאומי להגנת הזכויות של האדם וחירויותיו הבסיסיות הוא צורך חיוני לבניית חברה בינלאומית חדשה ובריאה. בין הרבה זכויות טבעיות, ההכרזה עוסקת לעומק גם בחופש הביטוי וחופש ההתקהלות וההתאגדות. מהן נובעת הזכות הטבעית שלנו להפגין. הרעיון שעומד מאחורי הזכויות האלו הוא שהן מגיעות לכל באי העולם מפאת היותנו בנות ובני חורין. הן לא ניתנות לנו מתוקף שום סמכות חיצונית, ואין שום גוף, ארגון או מדינה שרשאים לשלול מאיתנו את הזכויות האלו. אם להיות כנה, ניסוח הנושא של היום, זכות המחאה, נשמרת או נרמסת, קצת עצבן אותי כשניגשתי אליו. שאלה כזו דיכוטומית לסוגיה עם כזה ספקטרום רחב וצבעוני, שתוהה בדבר אחריות ששייכת לנו, אך מנוסחת כמשפט סביל, נשמרת או נרמסת, במקום כמשפט פעיל. אנחנו שומרים על הזכות הזו או נותנים לה להירמס. כשהכנתי את הנאום, הקראתי אותו לחבר מהמחאה, והוא בתגובה שאל אותי, ממתי אנחנו צריכים להסביר למישהו למה מגיע לנו להפגין? למי אכפת מה אמרו ועשו באום ב-48? והוא צודק. כשאני בחרתי לעזוב את האי הקריבי שחייתי בו עד לפני 7 חודשים, כדי להגיע לארץ ולהצטרף למהפכה הזו, לא עניין אותי מי מרשה לי מה. לעשרות אלפי הצעירים ששתפו את רחובות ירושלים, לא אכפת מי רוצה שנתאם איתו צעדות. כי כשהמחוקקים שאמורים לשמור על זכויותינו גונבים מאיתנו את אותן הזכויות אחת אחרי השנייה ושוברים את כל האמון שלנו בהם, לא נשאר לנו שום דבר לעשות חוץ מלהפגין. במיצגים, בשלטים, בהפגנה סטטית, בצעדות זעם או בפעולות פתע שיתפסו את המשטרה עם המכנסיים למטה שבוע אחרי שבוע. אנחנו נמשיך להגיע לכל מקום בארץ, לבלפור, לתל אביב, לראש העין, לפתח תקווה, ועכשיו, כאשר עינינו פקוחות ורואות את הדיכוי האמיתי של זכות המחאה בחברה הערבית, אנחנו נגיע גם לבקה אל גרבייה, ולאום אל פחם, ולאירון, ולסילואן. אותנו אף אחד לא שאל לאיזו שיטת ממשל אנחנו רוצים להיוולד, והדור שלי, אנחנו כבר לא מקבלים את אמיתות העולם הישן כמובנות מאליהן. אף אחד לא עומד לקבל מאיתנו את הכוח לשלוט עלינו, ואז לנצל את הכוח הזה לטובתו האישית, למסעות חזירות ותאוות בצע, בעוד החברה והכלכלה מדממות וקורסות. כי אם יש איזשהו הצדק לחיים תחת שלטון מדיני, הרי זה רק כאשר הוא מספק דאגה שוויונית לצרכים ולזכויות של כלל האזרחים תחתיו. ואנחנו לא נעמוד מנגד לנוכח הניצול הציני של הכוח שאנו מעניקים לשליחי הציבור אשר משקרים לנו, פוגעים בנו, נמנעים מאחריותם כלפינו
מתחמקים מאחריותם כלפינו, ואז מבקשים מאיתנו לבחור בהם שוב ושוב ושוב. כמו שחברי דקל גלעד שיושב פה לידינו, הבהיר על הבמה הזו בדיוק לפני כמה שבועות, לא עוד דור שלם דורש עתיד, כי אם דור שלם יוצר עתיד. הזכות למחאה לא תשמר או תירמס. אנחנו אלה שנשמור עליה. אנחנו אלה שלא יתירו לה להירמס. זוהי מהפכה תודעתית שבה אנחנו עומדים לעבור מתודעת האזרח הקטן לתודעת הריבון הגדול. ורק יחד אנחנו נצלח אותה. תודה רבה לכם על ההקשבה. שבת שלום ונתראה ברחובות.